מועדים לשמחה, חגים וזמנים לססון. נדבר קצת על היחס בין יציאת מצרים לבריאת העולם. בכלל מה התפקיד שלנו את הסיפור הזה. בשפת אמת לפרשת בו, כותב שבשם זקנו, חידושי ערים, שעל ידי עשרת המכות נעשה מעשרת המאמרות של בריאת העולם, עשרת הדיברות. ומה הפשט בעניין? אני מנסה להבין בכלל ובפרט. נתחיל מקריאת ים סוף. בקריאת ים סוף, קריאת ים סוף יכולה להיות משל לדיון כאן. עם ישראל מגיע מול הים, והכל בהסתר. המצרים מאחור, הים מקדימה, וכל הטבע אומר שאין סיכוי, אין סיכוי להינצל. ואז בא הקדוש ברוך הוא ואומר למשה, תבקע את הים, את המים האלה שמסתירים על מציאות השם, על התקווה, שמביאים בעצם מחסום לכל החלום של יציאת מצרים, תבקע אותם לשניים. ובא הקדוש ברוך הוא באמת, על ידי שליחו משה, בוקע אותם לשניים. הים בעצם מתמוטט. הכוח הכי אימתני, הכי ברור שיש בעולם שלנו, הים, פשוט נעלם, נחצה לשניים. כוח הכבידה והכל פשוט מתמוסס אל מול בני ישראל. ואז עם ישראל עובר את הים, והמציאות לא נשארת ככה. ישראל חוצים את הים, ואז המים חוזרים למקומם. אבל ודאי שהמים שחוזרים למקומם הם לא כמו המים הראשונים. עכשיו עם ישראל עומד ליד הים, הוא רואה את המצרים שטבעו, יכול להגיד שירה לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אותו הים שפעם היה סמל ההסתרה וסמל החושך וסמל בעצם השליטה של הטבע על האדם, הפך להיות סמל להנהגת השם. אותו הטבע שהיה הסתר, הפך עכשיו להיות גילוי. אותו דבר גם ביחס בין המאמרות לבין הדיברות. המאמרות, השם ברא את העולם, אבל העולם היה כולו בהסתר, 2000 שנים של תוהו. בשביל לשבור את ההסתר הזה, מסביר החידוש הערים, היה צריך שיבואו עשרת המכות. העולם שהיה נראה כנשלט על ידי פרעו, על ידי היאור, שמצרים מיישם על ידי שאין גשם, הכל קיים, לי יאורי ואני עשיתיני. דווקא במצרים, מצרים מתמוטטת. שלטון הטבע, שלטון של החומריות, מתמוטט. האימפריה הכי חזקה מתמוטטת. זה דווקא על ידי עשרת המכות. על ידי שבירה של כל הטבע. כל החלקים אפשר לעבור, כל מכה ומכה, במה, את מה היא שוברת, איזה חלק של הטבע היא שוברת. אבל אחרי זה, רק אז מגיע עם ישראל. עם ישראל שיכול בעצם לקבל את התורה, את עשרת הדיברות. אחרי שעם ישראל יוצא ממצרים, ורואה איך הטבע נשבר, איך בעצם כל המאמרות שהיה נראה שעומדים לעצמם, בעצם מונהגות על ידי הקדוש ברוך הוא, עכשיו העם על ידי תהליך של 49 יום, יוכל לקבל תורה. שמה התורה אומרת? יש טבע, אבל יש מכוון לטבע, יש אדון לבירה. התורה בעצם שומרת בחוקי הטבע, מתנהלת בתוך העולם, אבל כן מכירה בזה שיש אדון לבירה, יש חוקים, יש דרך להתנהל בתוך כל ההסתר של העולם הזה. עכשיו, מה שנותר זה לברר איך... כן, השאלה איך עושים את זה בעצם אין תשובה אחת. זה מה שאנחנו בעצם עושים כל ההיסטוריה, או כל החיים שלנו, או כל הימים, כל הלילות, כל הזמן. אבל השפת אמת כן מאיר כאן הערה קצרה. הוא מביא מדרש. כובד אבן, ככה כתוב בפסוק, ואומר הקדוש ברוך הוא, לברוא את העולם לא היה לי כבד, לא היה לי קשה. מה שקשה לי זה ברשעים שלא מכירים בזה שבראתי את העולם. ואני אקרא את זה מבפנים. כובד אבן ונטל החול וכס אוויל כבד משניהם. אמר הקדוש ברוך הוא, יקריי בעיני בני אדם, ורואים כאילו יגיעה לפניי. זאת אומרת, עברו את העולם. בעיניי יגיעה שנאמר לא יאף ולא יגע. במה אני יגיע? במישהו מכעיס לפניי בדברים בטלים. כדכתיב, הוגעתם השם בדבריכם. הווי, זה מה שכתוב. וכס אוויל כבד משניהם. זאת אומרת, מסביר השפת אמת, לברוא את העולם זה לא היה מסובך. באמת רואים שפרשת בראשית היא מאוד קצרה, יש 10 פסוקים, או קצת יותר, איך נברא העולם. אבל לכל יציאת מצרים יש אריכות גדולה. יש אריכות גדולה לספר איך השם יוצא ממצרים. כל כך הרבה פרשיות, בעצם שמות, וערה, בו בשלח.
מסביר השפת אמת שלכם בא הגיוון. למה הקדוש ברוך הוא מוציא את עם ישראל אחרי מכה אחת? למה הוא מחכה לעשר מכות? בעצם כדי שיהיו הרבה בחינות לעבודתו יתברך. זאת אומרת, עשרת המכות הם בעצם השורש לעשרה הנהגות של המציאות. אפשר גם לדבר על עשרת הספירות. והמטרה היא שאדם בכל חלק וחלק של החיים שלו יראה איך בעצם החלק הטבעי, החלק הפשוט של החיים, בעצם גם כן מוכוון על ידי הקדוש ברוך הוא. הפירוט, ההתבוננות, השימת לב לפרטים, היא אחת מהדרכים בעצם להפוך את המאמרות לדיברות בכל רגע ורגע. יש לי משהו סתום בחיים, משהו לא מובן, לחשוב מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני בחלק הזה, איך הוא קשור לקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא נתן לי בחלק הזה, כן? בדברים הטובים להודות הקדוש ברוך הוא, בדברים המורכבים להתפלל אליו, או להתבונן, או לראות מה אני יכול לתקן, להפוך את החיים שלנו לחיים מלאים בדבר השם, שכל דבר, בדבר השם שמיים נעשו, כל חלק וחלק, בעצם להעלות אותו מהחיים הסתמיים, הטבעיים, הפשוטים, אל חיים עם משמעות אלוקית ועם קשר לקדוש ברוך הוא. פסח כשר ושמח.